אתם מכירות את הנשים האלה שמגבילות את עצמן? כאלה שאתן מסתכלות עליהן מהצד ואתן אומרות, היא כל כך מוכשרת, היא מזמן יכלה להתפוצץ בתחום של הוראה מתקנת ולהיות אוטוריטה ושם דבר בתחומה, אבל היא כל הזמן מגבילה את עצמה עם כל מיני חסמים והגבלות. יש כאלה שבאות ואומרות, לא, זה לא הזמן בשבילי, לקחת הכשרה, ללמוד, להתפתח. או גרוע מכך, כאלה שבאות ואומרות, אני לא טכנולוגית, אני לא יכולה ללמוד באונליין, או אני אפילו לא יכולה ללמוד בעצמי. כל הדברים האלה פשוט בולמים ותוקעים את אותן נשים מלהצליח ולהתפתח, ומשאירות את החלומות שלהם בתוך המגירה. המטרה של ההכשרה שלנו זה להפוך נשים לחוצות לנשים רגועות. נשים שנמצאות בחוסר ודאות, כאלה שלא יודעות בדיוק איך וכמה ולמה לעשות, ולהוביל אותם למצב של בהירות וביטחון. אז הנשים אצלנו בתוכנית ההכשרה אומרות לנו כל פעם מחדש תודה, תודה ותודה. כי הן נרשמו להכשרה, כי הן רצו הרבה פחות. אבל הם קיבלו מאיתנו הרבה יותר ממה שאפילו הדמיון שלהם רצה ודמיין. אז התרוממות של רגש, מקצועיות, כלים, שיטה בדוקה, שכל הדברים האלה מתגבשים ביחד, זה מה שיוצר בסופו של דבר את הטרנספורמציה ואת השינוי. ואנחנו מחפשים את הנשים ששמות את האמונות המקבילות שלהם בצד, ובוחרות להגיד לעצמן, כן,